בהתחלה כולם חשבו שאני קצת לא נורמלית, ולא הבינו מאיפה הרעיון מגיע, ומה פתאום. אבל כשראו שזה מתרומם, ואנשים באמת מחפשים את המקום הזה, והמקום מתמלא, סימן שיש לזה ביקוש, הבינו שהרעיון היה טוב. אף אחד לא עוזר לי כאן או עובד במקום, אני הכל עושה לבד. זה רעיון שישב לי בראש יותר מ10 שנים, ופחדתי להפעיל אותו, כי פחדתי לבוא לעבוד כאן לבד באמצע הפרדסים. ויום אחד החלטתי שצריך להתגבר על הפחד ולנסות. שמי אופי, אני ממושב בית ינאי. אני גדלתי כאן מגיל 2. המקום כבר קיים 5 שנים בערך. יש כאן למעלה מ600 בעלי חיים שקבורים. רובם כמובן כלבים וחתולים. יש לנו 2 ארנבות, אוגר קטן וסוס אחד. פעם מישהי הגיעה עם ספר והתחילה להקריא קדיש אחרי שהנחנו את הכלב בבור. וזה אף אחד לא עשה אף פעם, זה רק היא עשתה. יש אנשים שמביאים מהבית משהו שהם כתבו ומקריאים. ויש כאלה שפשוט מדברים עם החיית מחמד שלהם ונפרדים ובוכים. אפון, אני אוהב אותך. הרבה שנים לפני שהקמתי את המקום, אז היה לנו חתול שהבן שלי בדיוק אימץ אותו. באותו יום שהוא אימץ את החתול, אז הכלב של השכנים טרף אותו מול העיניים שלו. והוא מאוד בכה, כמובן זה היה לו מאוד קשה לקבל את זה. ואז החלטתי שאולי נעשה טקס קבורה וזה יעזור לו בפרידה. אז הלכתי וחפרתי בו והבאתי את החתול לשם וכיסיתי אותו ושמתי לו למעלה צלב. אחרי חצי שנה שהוריי באו לבקר, ואמא שלי ככה עזרה ועדרה את הגינה ונקטה את העשבים וכולי, והוא הלך לידיו, דיבר איתה, וכשהם הגיעו למקום שמה, אז הוא אמר לה, כאן זרענו חתול.